שלום לכולם, שמי יונתן אילת ממשרד The Investor. תודה על השתתפותכם בוובינר למשקיעים של מכלול מימון. את השיחה יוביל אורי פז, מנכ"ל החברה. בשלב הזה כולכם נמצאים במצב האזנה בלבד. במהלך המצגת נציג את החברה והתוצאות הכספיות לרבעון הראשון של שנת 2023. בסיום המצגת נפתח את שלב השאלות והתשובות. ניתן כמובן לשאול שאלות או לשלוח שאלות אליי, אני אוסף אותן במקביל. חשוב לציין כי שיחת הוועידה אינה מחליפה את הצורך לעיין בדוחות התקופתיים ו/או הרבעוניים האחרונים, בהם נכלל המידע המלא, לרבות מידע בהתאם לסעיף 32א לחוק. אנו נציג מידע פומבי בלבד, אך לא נוכל להתייחס למחיר המניה או לשווי החברה. נשתדל להתייחס לכל השאלות ככל שיתיר לנו הזמן. בשלב הזה אני מעביר את השיחה לאורי. אורי, בבקשה. בוקר טוב לכולם, תודה על ההשתתפות. ואנחנו נצלול לתוך העניינים. הרבעון הראשון למעשה סיימנו בגידול ברווח, רווח ענקי, כמעט 10.5 מיליון שקלים. הרווח המנוטרל, שאנחנו מודדים אותו בנטרול ההוצאות החשבוניות, 11.8 מיליון שקלים, גם גידול לעומת הרבעון הקודם, והתשואה להון הממוצע, גם במונחים של הנטרול, 25%. יחס הון למאזן שלנו, 17.2, אתם זוכרים, היינו בקצת מעל 18, התיק גדל והגענו לנקודה הזאת, אני גם אתייחס כמובן לזה בהמשך, זאת המפה הכללית של התוצאות. תיק האשראי המשיך לגדול, כמעט 13%, כאשר אנחנו רואים גידול בשלושת תחומי הפעילות של החברה, הגידול החד ביותר, היה דווקא במכלול נדלן, עקב כניסה של פרויקטים חדשים, גם איזשהו ריכוז שזה ענייני עיתוי של כמה פרויקטים שהיה בגינם סכומים יותר גבוהים, והפעילות ממשיכה. אי אפשר פטור בלא כלום, אז אני מניח שאני אקדים את השאלות, מה אנחנו חושבים על ענף הנדלן, אני חושב שדיברנו על זה הרבה, אני יכול לומר שמאז פעם האחרונה שדיברנו שזה היה במרץ, בעידן אולי קצת יותר בוער מהיום, אנחנו רואים אחרי פסח איזושהי התעוררות שוב בהתעניינות ומחירות, גם באזורים שהייתה יותר רעתה, כמו תל אביב, יש יותר התעניינות, אנחנו רואים סך הכל בפרויקטים שלנו עדיין מחירות יפות, בטח נקרא זה בשאר הארץ מחוץ למדינת תל אביב, וכמובן שעדיין לא מדובר ב... היקף המחירות כמו שהיה לפני שנה, אבל יש איזשהו קו יותר חיובי מאשר היה בשלהי נקרא לזה הרבעון הראשון, שכמו שאנחנו יודעים קרו בארץ עוד כמה דברים מעבר לעניין של הריבית, שזה ההסבר הראשון שכולנו מחפשים. אני רוצה לפני שאני עובר רגע לעומק המצגת ולעבור על הנתונים הכספיים בפורמט שמאוד דומה למה שעשינו ברבעון הקודם, לדבר 3-4 דקות על האסטרטגיה, אני מניח שזה גם יעניין אתכם, ולגילוי שנתנו בהקשר של אותה אסטרטגיה. וזה המשפט, המשפט של שתי שורות שמופיע לכם למטה במצגת, ומופיע כמובן גם בדוח דירקטוריון. תראו, כמו שאתם רואים, אנחנו הגענו תוך שנה לגידול מאוד משמעותי, לבתיק בשלושת, ארבעת הרבעונים האחרונים בעיקר, למצב שאנחנו נמצאים כבר בסביבת היחס הון למאזן, שאנחנו במגבלת ההון העצמי, אותו יחס שלמעשה הוא התנאיה של מחזיקי אגרות החוב של החברה. אני מזכיר לכם, 15% זה כמובן אירוע הפרה, מתחת ל-17% זה אירוע של סטפה בריבית של 4%, ו-18% זה יחס שמעליו אפשר גם לחלק דיבידנד. אז אנחנו מצד אחד נמצאים במצב שאנחנו רואים הרבה מאוד הזדמנויות בשוק שלנו, כמובן שפועלים ביתר זהירות, אבל יחד עם זה מבינים שדווקא את העסקאות הכי מסוכנות אתה עושה בגאות, את העסקאות היותר זהירות אתה יכול לעשות בשפל, או כביכול בשפל, מאחר ואתה רואה את הדברים נכוחה, השוק, התחרות הרבה יותר מוגבלת, וגם הלקוחות, הלווים, יכולים לאפשר לך לקבל תנאים יותר טובים וביטחונות יותר טובים. מצד שני, יש לנו כמובן את מגבלת הצמיחה שלנו, כמו כל גוף מימון, בסופו של דבר חומר הגלם הבסיסי שלנו,
לא משנה לאיזה קובננט ולא משנה לאיזה מגבלה, גם עצמית וגם חיצונית, הוא צריך להתכתב עם היקף תיק הפעילות שלנו, ולכן את היכולת לממש את הצמיחה ברמה הטקטית בשלושת הפעילויות, יש איזושהי מגבלה אסטרטגית של היקף הפעילות של החברה. אז אם אנחנו למעשה, ופה בלי להיכנס לדברים שאני עוד לא יכול לפרט, אלא במסגרת הגילוי שניתן בדוח דירקטוריון, אני אסביר פה את גבולות המשחק, ואני חושב שכל אחד יוכל להבין בעצמו. אז אם חברה כמו שלנו יודעת לייצר 20-25% אזור חיוב תשואה להון, אז אם לא מחלקים בכלל דיבידנדים, מן הסתם זה בעצם היכולת שלנו אותה נקודה להמשיך ולגדול בהיקף התיק שלה, אם היא לא רוצה לחרוג מיחס הון למאזן. אז כמה זה אומר 20-25% מתיק של 1.2 מיליארד, כל אחד יכול לעשות את החישוב. כמובן שאם רוצים, אנחנו רוצים להתחיל לחלק בעתיד הלא רחוק דיבידנד, אז ככל שמחלקים מהרווח הזה דיבידנד, אז בהתאמה אחוז הצמיחה יורד בהתאם. לכן האסטרטגיה שלנו, ועל זה ההערה שהערתי פה למטה, הגענו לשלב שאנחנו בעצם מרגישים שמצד אחד יש לנו פוטנציאל שוק מאוד גדול, בטח בתקופה הזאת. מצד שני יש לנו מערכת שיכולה לקלוט את הגידול הזה ולממש אותו. מצד שני יש לנו מודל עסקי שבהחלט מאופיין ביתרונות לגודל, ככה שגם השקל השולי של ההון, הצועה בגינות תלך ותעלה. ולכן המטרה שלנו לעבור לשלב הבא בהתפתחות של מכלול, ובעצם במסגרת הפיתוח העסקי אנחנו מקיימים עם גופים שונים מגעים ברמה כזאת או אחרת למה שנקרא עסקאות משותפות. מה זה אומר עסקאות משותפות? בסופו של דבר זה אומר שאתה מנהל תיק אשראי חלקו על הבלנס שיט שלך שמרתק לך הון והסיכון עליך, וחלקו למעשה מחוץ למאזן שלך על סיכון של אחרים. הדבר הזה מאפשר לך להיות במצב שאתה מנהל תיק גדול יותר מהחלק שבו נמצא על הספרים שלך, והדבר הזה עושה שני דברים מאוד משמעותיים. הוא מגדיל לך את הפיזור ולכן מקטין את הסיכון, והוא מגדיל את התשואה על העסקאות הקיימות ועל הון נתון. הדבר הזה לא חדש, זה מקובל מהבנקים שעושים סינדיקציות מזה שנים. הבנקים, מי שמכיר, הבנקים באירופה, ארצות הברית, הרבה יותר אגרסיביים ביחס בין מה שעל הבלנס שיט לבין מה שהם מוכרים החוצה, וככה הם מעלים תשואה ומקטינים סיכון. והבנקים בארץ גם עושים את זה, גופי מימון, מי יותר ומי פחות, ולנו אנחנו חושבים שיש יכולת ומוניטין לעשות את זה. אז אם אנחנו, סתם לדוגמה, כן, אם ניקח לדוגמה את מכלול צמיחה, שזה עסקאות של cash on cash, העסקאות עצמם 15-16%, אז ברור שאם משקיעים לצד, עושים את העסקאות לצד מישהו אחר, הרי שמקבלים פיזור יותר גדול, כי כל השקעה היא חלק על הספרים שלנו וחלק על הספרים של מישהו אחר, ומקבלים עוד מניהול, מהצלחה, כל המודלים המקובלים, לא משנה אם זה סינדיקציה של בנק או זה מבנה של שותפויות, בסוף הבסיס זה כלכלה. ובכלכלה הזאת, ברגע שאתה מנהל את התיקולו, אתה מרוויח את מה שאתה מרוויח על הצד שהוא לא על הסיכון שלך, ולכן התשואה שלך יכולה לעלות, והייתי אומר אפילו באופן לא שולי בכלל. ונתתי פה את הכיוונים האסטרטגיים, אני חושב, בלי לומר דברים שאני עוד לא יכול להגיד, המהלכים האלה עוד לא הבשילו, אני מקווה מאוד שיבשילו, ואז אנחנו נוכל בדרכים כאלה ואחרות ליצור לנו למעשה ולהמשיך לגדול. חלק מזה יהיה על הספרים שלנו, חלק בחוץ, והרווחיות פר עסקה שבסוף נכנסת למכלול, אם על נכסי הסיכון שלה ואם על נכסי, על מרכיבי הנכסי סיכון שאנחנו מנהלים עבור אחרים, תגדיל את התשואה הכוללת פר נכסים נתונים על הספרים שלנו, ולכן התשואה על ההון שלנו. אז זה בעצם מה שעומד ביסוד האסטרטגיה הזאת, כדי להיות מסוגלים לממש צמיחה, להקטין סיכון, לפזר את התיק, ולא להתכתב רק עם מגבלת הגידול הטבעי של ההון העצמי עצמו. כמו שאתם יודעים, יוצאנו גם הודעה מיידית שהדירקטוריון שוקל, עוד לא החליט, שוקל לצאת בגיוס. מדובר בגיוס לא גדול, אנחנו רוצים להתרחק מה-17% כלפי מעלה, ואנחנו מן הסתם נחליט בזמן הקרוב, אבל כל ארסנל הכלים האלה ביחד נועד בעצם לממש את הכיוון הזה שאני חושב שהסברתי אותו עד כמה שאני יכול כביאור לאותו גילוי שנתנו שמוזכר בתחתית העמוד הזה. ועכשיו לפרטים עצמם. סך הכל הפיזור גדל, יש לנו כ-200 פרויקטים פעילים,
אנחנו גם נותנים גילוי לגבי פרויקטים שהשתיימה עמדת מסגרות האשראי. אני מחדד, פרויקט שהרבה פעמים הוא ב-80, 90, לפעמים גם 100% ביצוע, אבל עד שאין טופס 4, יש לנו אחריות מול נותני הפוליסות, שזה לא הסיכון שלנו, אבל יש לנו אחריות שמנהלים את האירוע. מדובר כמובן בסיכון אפסי מבחינת אשראי, כי זה לא שהוא לא צורך אשראי, אלא שבאופן פורמלי סגרנו לו את המסגרות, הוא לא יכול גם לצרוך. כמובן זה פרויקטים בשלב מאוד מתקדם, עם עודפים, וגם היזם אומר מבחינתו לסגור, אנחנו מכירים בעמלות שנפרסו על כל התקופה ומקדימים את זה קצת, אז יש לנו כ-40 פרויקטים כאלה, חשבנו שהגילוי הזה נכון לראות שהמכונה עובדת, דברים לא רק נכנסים, הם גם משתיימים ויוצאים. כמובן שיש עוד הרבה פרויקטים שקיבלו טופס 4, ואז מת ובטל מן העולם ויוצא מהרשימות שלנו. אז ה-200 האלה זה באמת מה שיש לנו כלפיו אחריות, אם במצב שיש בפנים אשראי, ואם במצב שכבר התבטלו מסגרות האשראי, אבל עדיין הפרויקט לא הסתיים. בנוסף, כ-90 פרויקטים אושרו וצפויים להיכנס ברבעונים הקרובים. סך הכל, אנחנו רואים עדיין את הקצבים אדומים שראינו קודם. אני מזכיר, אני מחדד, מי שרכש קרקע מרמי והוא בתהליך של היתר, ויש לו אי בהירות כלכלית, אז הוא יכול להיות במצב שהוא אומר, כל זמן שאני יכול לשלם את הריבית שהיא נהייתה גבוהה, אז אני אדחה את העלייה לקרקע, ומה שעשוי אגב ללחוץ עוד פעם את המחירים כלפי מעלה תוך שנה-שנתיים, אנחנו באיזשהו מלכוד 22, אבל עדיין פרויקטים כאלה עשויים להתארך כעת, כי יש יזמים דווקא איתנים ביניהם שלא לחוצים, שאומרים בואו לא נפתח את הפרויקט. בניגוד לזה, בפרויקט של התחדשות עירונית, ברגע שיש יותר, הוא נכנס לסד זמנים, ולכן הוא חייב להתחיל לעבוד, אחרת הוא ייכנס להפרות מול דיירים, אם זה שכר דירה, אם זה חבויות אחרות, ולכן שמה המנעד של דחיית הפרויקטים, אם הוא נעשה, הוא נעשה בשלב יותר מוקדם לפני היתר, שיש עוד היזם אפשרות לשחק. מהרגע שהוא קיבל היתר, הוא נכנס, הוא מה שנקרא, דרך את הפרויקט, ואז הרצון לדחות פרויקטים ברוח התקופה וברוח האי-ודאות הוא פחות דומיננטי בעולם ההתחדשות העירונית ויכול להיות יותר דומיננטי בעולם של רכישת קרקעות. אז זה ככה לתת למי שפחות מכיר את עולם הנדלן, את מה שקרה, את היתרונות וחסרונות של כל אחת מהכלים האלה והמגבלות שיש על היזם עצמו. סך הכל אנחנו רואים את הפעילות הזאת ממשיכה, וכמובן שבתקופה הזאת היא אפשר לי, מה שנקרא, לבקש ולקבל יותר מיזמים, כי התחרות הולכת יותר לניהול סיכונים ופחות אגרסיבית ממה שהייתה נגיד רק לפני שנה וחצי, שנתיים. מכלול מזנין, אנחנו גדלים ממש במשורה, ראיתם, באחוזים זה משמעותי, אבל אנחנו, גם בגלל המגבלות שלנו וגם בגלל אופי התקופה, אנחנו גדלים פה במשורה. למרות שיש עכשיו, ואני חושב שיהיו עוד, הזדמנות מצוינת, כמו שאמרתי בפעם הקודמת, כרגע עסקאות במכלול מזנין, המזנין הוא אמיתי בישראל, אנחנו רואים שהבנקים הורידו שתי פאזות כלפי מטה ויצרו 60%, 65% מינוף, ועל זה הרבה יותר נוח להיות שחקן מזנין מאשר לפני שנתיים שהבנקים הסכימו להגדיר חוב בכיר כ-80%. אז כל אחד מבין את המתמטיקה, היא לא מורכבת, ובמכלול צמיחה אנחנו רואים את אותו פאי שראינו קודם, הוא גדל קצת, מה שמאפיין באמת את רוב התיק החדש שעשינו בשנתיים האחרונות, או מאז ההנפקה נאמר, שהוא רובו מגובה בתכונות מטריאליים, התיק עבר את, כמו שאתם אומרים, את ה-500 מיליון, ואנחנו כרגע פה נמצאים במצב שגם מצד אחד הרבה הזדמנויות, מצד שני המגבלות שלנו, ואנחנו מאוד זהירים בהתקדמות בתיק הזה. ההכנסות. הכנסות הרבעון גדלו ל-38 מיליון, עיקר הגידול היה בנדלן, שם גם היה עיקר הגידול בתיק, מזנין, התיק גדל וגדלו בהתאם ההכנסות, מכלול צמיחה, האמת היא שבגלל שזה מסומן בשקף בהמשך, היה לנו בשווי הוגן מינוס 1.5 מיליון לעומת מינוס שולי ברבעון הקודם, אז בנטו הכנסות קטנו, בניטרול הדבר הזה גם הכנסות במכלול צמיחה עלו, אני אפרט אחרי זה בהמשך לגבי הנושא הזה. אני רק אומר באופן כללי שבעצם עליית הריבית
גורמת לחלק מהלוואות, לא כל הלוואות אגב, חלק מהלוואות שהם עובדים בשיטת השווי הוגן, הגדרתית כמעט, עליית הריבית מקטינה את השווי ולכן יוצרת את הסעיף הזה באופן שלילי, או מבטאת איזושהי הפחתה בשווי הלוואות הללו, וזה מתבטא בשווי הוגן שלילי, פלוס אחד, מינוס אחד, אחד וחצי, ברמות שלנו זה במסגרת הסטיות הדברים, וגם אולי קצת בחלק מהדברים העדפנו להיות שמרנים בתקופה הזאת, סך הכל ההכנסות גדלו ל-38 מיליון. הכנסות מראש, אתם רואים כאן את התמונה, כמובן זה רק מרכיב המזומן, מעבר לזה יש גם מרכיב של הכנסות מראש שקיבלנו בצורה של ניירות ערך, אבל אנחנו שמים אותו בצד, זה מה שיש לנו במזומן. גם פה יש ירידה קלה, היא לא מבשרת איזושהי מגמה, במרץ חלק מהפרויקטים נדחו, אז יחסית נפתחו, זה כבר פוצה ברבעון 2, אבל יחסית היו דחיות, מצד שני ב-Q4 היו הרבה סיומים של הלוואות, איפוס מסגרות שבגינם נרשמו הכנסות בפי-אן-אל, הדברים האלה הביאו פחות או יותר לטיטון קל במספר הזה, ולכן זו תנועה שיכולה להיות בין רבעונים, אני לא חושב שמדובר פה לאיזשהו שינוי מגמה, כמו שאמרתי, בסוף הדבר המרכזי זה היה יחסית מעט ליוויים שנפתחו ברבעון ראשון, ולכן הגבייה של המזומן בפועל הייתה יחסית יותר קטנה, לעומת הוקטור שמוציא כל רבעון ל-P&L שהיה קצת יותר גבוה, ולכן המשפר הזה הוא קצת קטן, אני מעריך שברבעון שני, או במשך השנה, קו המגמה שהיה יישמר. לגבי השקף ששוב מתאר את המקורות שלנו, אנחנו נמצאים כבר בתאריך המאזן 1.21, מאז עלה ל-1.25 מיליארד, מה שהשתנה מהפעם הקודמת שאני יכול לציין, זה שבמכלול נדלן אנחנו כבר קיבלנו, כבר הגדלנו את המסגרת, אנחנו בתהליך של הגדלה גם במכלול נדלן, גם במכלול צמיחה, כל מה שאני יכול לומר כרגע שבסדר גודל של 10-20% מהיקפי מסגרות האשראי, כדי לתמוך בהמשך הגידול בפעילות. זה שקף מאוד חשוב בעיניי, סך הכל כמה הרווח המימון נטו שלנו, על המספר הזה כפול התיק, פחות הוצאות תפעול, מגיעים פחות או יותר לרווח של החברה לפני מס. כאן מתכתב עם מה שאמרתי, כבר הזכרתי קודם, אנחנו הגענו ל-7%, וזה כולל את אותו שינוי שלילי בשווי הוגן, לעומת שינוי יחסית שולי שהיה ברבעון הקודם, וזה קצת לכן הוריד אותנו למספר קצת יותר נמוך הזה. שוב, אתם רואים לאורך הזמן, זה יכול לנוע פה, זה לא מדע מדויק, אבל אני מעריך שאנחנו פחות או יותר מייצרים את העסקאות שמייצרים את המספרים האלה. הוצאות. הוצאות, דברים מדברים בעד עצמם, הוצאות כוח אדם נשארו זהות, בונוס, נהגנו ביותר שמרנות הפעם, אני מזכיר ששישה נושאי משרה בחברה, שלושת בעלי השליטה, יושב ראש ושני סמנכלים, מקבלים את הבונוס על בסיס נוסחה, ולכן אפשר, כמובן באקסטרפולציה, רבעונית, הנוסחה השנתית, לייצר הפרשה על המספר ועוד לכלל העובדים איזושהי מנה, ולכן העדפנו לעשות הפרשה יותר מתונה על פני כל השנה, בניגוד לשנה שעברה, ששם זה הופיע בסוף השנה. הוצאות אחרות, כמו שאמרתי גם ברבעון הקודם, חלק מהשניים וחצי בזמנו היה אלמנט חד פעמיים, וחלק של עיתוי של רבעון, מה שאפשר, אנחנו נוהגים כמדיניות שמרנית, הוצאות ודאיות עם רוח על כל השנה, אם זה רואה חשבון, אם זה ביקורת, גם אם הוא לא קורה באותו רבעון ספציפי. יש דברים שבחינת החשבונות, אם קוראים רק באותו רבעון, אנחנו נאלצים, יכולים לרשום את ההוצאה רק באותו רבעון. אנחנו נוהגים פה בצד השמרני, אז כן, גם ב-1.2, דברים שגם לא הוצאנו אותם בעין, אבל הם בטבעם מתנהלים באיזושהי הגדרה שנתית, אנחנו עושים את ההפרשה היחסית. בנושא הוצאות שאינן תזרימיות, אתם רואים ירידה, ירידה שהייתה צפויה, הזכרתי אותה שנה שעברה, והיא תמשיך לרדת, כי בסופו של דבר, הכל, כאילו, מרבעון 2 תחלוף עוד שנה מעוד מנה של אופציות שעובדים קיבלו, ולכן זה בהתאמה צפוי לרדת בהמשך הדרך.
אם אני מסכם, אז סך הכל התוצאות הן שההכנסות גדלו מ-34 ל-38, הוצאות המימון גדלו גם, כמו שאתם רואים, הוצאות המימון גדלו כמעט כמו כל הגידול בהכנסות, וזה נובע בין היתר שחלק משמעותי מהגידול היה במכלול נדלן, בעסקאות יחסית גדולות שיצאו לדרך, ויש שם יותר מרכיב חוב בכיר ממרכיב מזנין, אז ככה שבסופו של דבר, אתם לא רואים את זה פה, הם קיבלו הרבה עמלות, ורוב העמלות הם עדיין בחונות לצורך העניין, בהכנסות מראש ולא נכנסות ל-P&L, ומכלול צמיחה, כמו שאמרתי, בגלל השווי הוגן, נפחית קצת. אז סך הכל זה לא שהדלטה בהכנסות קוזזה באופן כלכלי בדלטה בעליות המימון, הייתה פה סיטואציה שכמה וקטורים, ולכן אני נותן איזה דגש, אבל ברור שבצמיחה מאוזנת של התיק, הגדרתית, הכנסות המימון גדולות מהוצאות המימון. הפרשה להפסדי אשראי, הייתה לנו הפרשה נוספת, מתוך זה 500 אלף זה הפרשה ספציפית, בגין אותו לקוח שהפרשנו ברבעון הקודם, אבל אנחנו שם כבר נמצאים בכמעט קרוב לאפס חוב, לקראת הסדר מסוים, ושאר כמעט חצי מה-960 זה בגין הפרשה נוספת, בגין הגידול בתיק, כפול המקדמים, הפרשה מה שנקרא כללית ולא ספציפית. הוצאות דיברנו קודם, ולכן אנחנו מגיעים שוב לרווח נקי של קרוב ל-10.5, רווח מנוטרל של 11 כמעט 8, והתשואה להון שדיברנו, עליה קודם 25%. המאזן, ההון העצמי 210, סך המאזן מתקרב ל-1.3 מיליארד, כל שאר הסעיפים פה סך הכל הם תמונת מראה של הפעילות. עד כאן ואני אשמח לענות על שאלות. תודה אורי. כל מי שרוצה לשאול שאלה מוזמן לשאול בצ'אט או להעביר את זה אליי. אנחנו ניתן חצי דקה. אורי, המצגת הייתה ברורה לחלוטין, וגם התוצאות, ואין שאלות. אז אם אתה רוצה לתת דברי סיכום, בשמחה. תראו, סך הכל לפני שנה וחצי זה לקח לי שעה, ועכשיו לקח לי 23 דקות, אז אני מקווה שגם אני בתהליך שיפור מתמיד, ואני מקווה שמהסיבות הנכונות נמשיך לשעמם במצגות הבאות, ונמשיך לצמוח, אז תודה רבה לכולם. הנה, רגע, אורי, ברשותך קפצה שאלה. יש שאלה? כן, קפצה שאלה. יש שאלה לגבי המצב הנוכחי, גם של השוק וגם כל מה שמתרחש בזירה הפוליטית, האם להערכתך אתה מעריך שיהיה צפי להפרשות גדולות בהמשך השנה? אני מרגיש כמו איזה פאנליסט בטלוויזיה, כן, זה מן השאלות האלה שכל אחד יכול לומר מה שהוא חושב. תראו, בוא נאמר ככה, התיק שלנו מורכב ממרכיבים שהם לא פני השוק. האם אנחנו רואים או עשויים לראות בתיק בנקאי, שברור שתיק בנקאי של הבנקים הגדולים, זה המדינה, בקורלציה של כמעט אחד למדינת ישראל. אני מניח שבאשראי צרכני, אני מניח שבחברות, בעסקים קטנים ששני המאפיינים הבסיסיים שלהם, וזה הייתי אומר אם שואלים לדעתי, זה שיחס ההון החוזר למחזור השנתי הוא גבוה, והדבר השני, הם עובדים על הפונדמנטלס, זה רווח תפעולי או EBITDA, לא משנה מה, יחסית נמוך, 4-6%, אלא מקומות הפגיעים. שם העלייה בריבית בעסק שיחסית מאוד צריך לשרת ריביות, עשויה לפגוע מאוד ברווחיות, וזה עוד לפני, כן היה אתה, לא היה אתה במחירות בגלל המצב, ושם אני באמת, בהחלט חושב שאנחנו נראה, ואנחנו רואים מדי פעם בעיתונות, בסחר, בריטל, אלה האזורים היותר מסוכנים. האזורים שלנו, אזורי הנדלן, אני מזכיר שוב, אני חושב שיהיו בעולמות המימון קרקע, בייחוד בשנתיים העליזות של עד לפני, עד הקיץ האחרון,
שבעיקר בשחיות רמי, שמה שמאפיין אותם זה לפחות שנתיים, שלוש מיותר. אני חושב שפה יהיו כל מיני הסדרים, או לא יודע נגיד נפילות, אבל בהחלט אנחנו רואים יותר ויותר חברות נדלן שנקלעות למצוקה, או לאדר איקוול, משקל המימון הוא בערך בכסף פי 2.5 ממה שהם היו צריכים לשלם בתוכניות שלהם, ולא תמיד יש את המקורות. ולכן אנחנו פחות נמצאים, אני אגיד את זה בשני מישורים. במישור של הקרקע, אני חושב שבהחלט יהיו קרקעות שאו בהסדרי חוב או ממש בנפילות יחזרו לשוק, המחיר שלהם יתומחר מחדש, ואז יכול להיות מאוד מעניין אגב כהזדמנות לממן אותם בצד של המזנין, כי הכל יהיה הרבה יותר ריאלי נקרא לזה, והם יחליפו ידיים. בצד של ההתחדשות עירונית אנחנו פחות רואים בעיה, כי כפי שהסברתי, בתוכנית עסקית קלאסית של פרויקט התחדשות עירונית, משקל הריבית הוא יחסית נמוך, כי היקף האשראי הוא יחסית נמוך, כן, קצת עיכובים במחירות, קצת יותר אשראי, אבל זה עדיין פחות דרמטי, וגם אם כן, הפוזיציה שלנו היא פוזיציה שיש לנו קריות מספיק נרחבות, כדי שגם קורה אירוע לדעת לסיים אותו ללא נזק. בנושא של מכלול צמיחה, אנחנו בהחלט נמצאים בשוק שהוא ברמת סיכון גבוהה יותר, אבל יחד עם זה מה שמאפיין את הפעילות שלנו היא או פעילות מול נדלן או ביטחונות גבוהים, או פעילות של חברות בצמיחה, שהם נמצאים במצב של יחסית שיעור רווחיות הרבה יותר גבוה. חלקם גם פחות קשורות לסיטואציה פה, יותר קשורות לשווקים הבינלאומיים וכולי. אני חושב שמה שאותה חברה אצלנו, אותה חברה יחסית קטנה, חמש שנים בפורטפוליו, שברבעון הקודם למעשה הגיע לחדלות פירעון, שני הדברים שאמרתי בדיוק אפיינו אותה. אגב, זה עסקאות שהיום, כבר שנים אני לא עושה בכלל, אבל זה בדיוק מה שאפיין אותה, אבל זה פחות מאפיין את אופי הפעילות מהסוג שלנו. כמובן, אני לא יכול להתנבא ולהגיד לכם שלא פתאום יהיה מישהו שיכנס לאירוע, קטונתי. אבל זה פחות או יותר מה שיש לי לומר אינטליגנטי מעבר לכל הפרשנים היום בתחום הזה שאומרים מה שהם חושבים. אז ככה שאנחנו לא רואים בגלל הסיטואציה הזאת פתאום כניסה לפיגורים או משהו כזה, יש לה כוח, ביקש לאחר, סיטואציה שהיא קשורה יותר להתנהלות ולעולם תוכן שלו, פחות להיבט שאני יכול לקשור, וגם אין לי רובסטיות סטטיסטית, להיבט המקרו-כלכלי של הריבית. בסדר גמור, תודה אורי. שאלה נוספת לגבי המזנין, לגבי תחום המזנין. מהו האחוז הממוצע מההון העצמי שאנחנו בעצם מממנים בתחום המזנין ליזמים? עוד פעם, מהו ה... מה האחוז הממוצע מההון העצמי שבעצם אנחנו נותנים השלמה בתחום המזנין? אני לא בטוח שנתנו גילוי, יש לנו מדיניות ברורה לזה. הממוצע אני בטח לא יכול לתת, כי לא נתנו גילוי. זה ממוצע, יש לנו במדיניות עד לאן אנחנו יכולים להגיע. אבל אני מוכן לחזור אחרי שאני אבדוק אם היה גילוי לזה, ואם כן אני אשמח לשתף את מי ששאל. אני פשוט לא זוכר אם נתנו לזה גילוי ואני לא רוצה לומר סתם, אבל בדרך כלל נהוג לממן עד 60-70% מההון העצמי של היזם. כמובן המדיניות שלנו סך הכל, וזה פורסם, היא שכריות הספיגה שלו גם בפרויקט שאנחנו נכנסים בו במזנין לא ייפלו מ-25%. אוקיי. אני מזכיר שכרית ספיגה זה ההון העצמי שהוא הביא מהבית ועוד הרווחיות הצפויה. בסדר גמור. שאלה נוספת לגבי מכלול צמיחה, איך אתם בעצם מסתכלים על התיק ורואים את החברות בתחום מתמודדות עם עליית הריבית? נגעת שזה חברות עם מרווח יחסית יותר גבוה. האמת שכל מקרה לגופו, אין פה איזשהו כלל שחל על כולם, אבל שוב, היכולת שלהם לשאת את זה, יכולת שבאמת נובעת שוב מהפרופורציה בין החוב לפעילות פעם אחת,
נקרא לזה מהאיבידה הכללי. אם אתה באזור ה-9, 10, 12, זה מאוד שונה אם אתה באזור ה-3, 4, 5. זה עולם אחר לגמרי ביכולת לשרת בחוב כזה, אבל כל מקרה לגופו, אני לא, אין לי איזשהו משהו גורף. כל אחד עושה את, את התחשיבים שלו. יכול להיות שלפעמים הם אומרים בוא נשלם חלק מסוים בעתיד, חלק לא היום, אבל בגדול, סך הכל אנחנו לא רואים, שוב, מקומות שאנחנו פתאום רואים חולשות, הרבה פעמים לא נובעות בגלל הריבית, זה בגלל, בסוף יש עסק, יש לו מציאות עסקית, הוא צריך להתנהל בה. אני צריך לזכור שחלק גדול מדיפולטי באשראי, זה פחות קשור לסביבת המקרו, אלא לסביבה הספציפית של, של, של התנהלות החברה עצמה. אז כך שקשה לי לענות איזושהי תשובה גורפת לשאלה מה הם עושים, כי נורא תלוי במקרה ובסוג ההלוואה. אוקיי. שאלה נוספת לגבי הליך החיתום שאנחנו בעצם עושים מול היזמים תחת הסביבה של ריבית קבועה וקושי במחירות. זה האלף בית. בגדול אנחנו מגדילים קריות. איך אתה עושה את זה? יש כמה דרכים. קודם כל, דורש מחירות מוקדמות יותר משמעותיות בכניסה לליווי. היתרון של מחירות מוקדמות, שזה, הייתי אומר, בכמעט כל המקרים, כדי לא להגיד משהו החלטי, אבל כמעט כל המקרים, לפני שאתה התחייבת לשים את השקל הראשון ולהכתב את הליווי, אתה רואה שהוא כבר הביא לך מחירות אמיתיות של כך וכך. והמחירות האמיתיות, אני מזכיר, בחוזים האלה, הן מחירות שלא ייפלו ממחיר כזה וכזה. זאת אומרת, אתה מקבל ודאות לגבי זה שהדוח האפס מחזיק מים, אוקיי? כי השוק לא זז, ואתה מקבל ודאות שפשוט חלק נמכר, אז ברור שהסיכון ירד. אז אני חושב שהיכולת, אם לפני שנתיים יזמים ניסו למשוך את החבל לצד השני, ואמרו, משפט שאני מאוד לא אוהב, אבל אני עדיין שומע אותו פחות, לפני שנתיים שמעתי אותו הרבה, בישראל המחירי הנדלן תמיד עולים. אז אם אתה יזם שמאמין במשפט הזה, אתה אומר, תן לי עוד שנה, שנתיים למכור את זה, ולא היום, זה, אני ארווח עוד כמה אחוזים על הדירה, הן כי השוק עלה, והן כי תמיד דירה שכמעט גמורה, היא שווה יותר מדירה לנייר. היכולת שלנו להתמודד איתם היום היא יותר קלה, גם כי הוא רוצה לגדר את עצמו, והוא פחות, כזה בא יותר צנוע לסיפור, וגם כי הכוח יותר אצל הגוף המממן. אז שילוב של מחירות מוקדמות, מחירות לא רק מוקדמות, התוואי המחירות שאתה מחייב אותו, כי יותר לכיוון השמרני, פלוס דרישה להון עצמי יותר גדולה, יוצא לצח הכל מגדילה את הקרית. אנחנו בודקים באמת שהקריות שלנו כאלה, שבכל פרויקט כמה, אני אגיד לכם בתחס איך זה עובד, אני שואל בכל שלב הפרויקט, בכמה אחוז המחירים, בכמה אחוז המחיר של הדירות הללו צריך לרדת, כדי להגיע לנקודת איזון מבחינתי. אז האחוז הזה צריך להיות מספיק משמעותי, כדי שאנחנו בעצם נלך לליווי, ואני חושב שזה שוק שהוא הרבה יותר נוח. אני אומר לכם שוב פעם, העסקאות הכי מסוכנות נעשו לפני שנתיים. עכשיו, זה לא חוכמה בדיעבד, זה גם מי שמספיק מכיר סייקלים, מבין את זה אז, רק שאז היה פחות אם היית נשאר מחוץ לשוק. עכשיו יש עסקאות יותר רציונליות, הרבה יותר רציונליות, ולכן זה כבר, כל הדורות מאחורינו יודעים את זה, שבסופו של דבר בתקופות האלה אתה עושה את העסקאות היותר טובות, כי כולם מפנימים את הסיכון, מתמחרים אותו, והלווה נמצא בשוק שהוא מבין שהמלווים מדברים את השפה הזאת והוא מתיישר. אני אסכם ואני אומר שבגדול אני פוגש יזמים הרבה פחות שחצנים מלפני שנתיים. אוקיי. אין שאלות נוספות. תודה רבה אורי, תודה רבה לכל המשתתפים, נתראה בהמשך, המשך יום נעים. תודה רבה.